תמיד היית לי שם כמו בית. ממך בקספר יש היררכיה מאוד ברורה. יש את אורן ושי. מי שר פה? מי זה? מי לא נכנס? ואז יש את אורן ושי. ואז יש את אורן ושי. ואז יש את הריתם סקשן. ואני. קספר זה צבא. אם אתה לא חייל, טק, טק, טק. יבוא חייל אחר ויחליף אותך. עד שאני יורד שוב חזרה.